שלום לכולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי של בין השמיני לחמישה עשר בדצמבר 2018. אז חג שמח לכל החוגגים מכל הדתות, ואנחנו במהלכו של החורף. יכול להיות שאתם שומעות או שומעים את הטיפות בחוץ מטפטפות להן בבוקר זה, ואתם רואים גם שהתאורה היא שונה, כי אין אור מבחוץ, כמו לצלם באולפן סגור. אז מה יש לנו בשבוע השמיים? ואיך עבר השבוע הקודם? האם נגעתם בחוסר האונים? האם נגעתם בחוסר המוכנות? באי אפשרות לצפות דברים? והאם הצלחתם לסלוח ליקום על זה שהוא לא הכין אתכם? או אתכם? על זה שלא הכל תוכנית לפי בקשתנו? והאם הצלחנו בעצם להמשיך הלאה? להמשיך להתרכז במה שחשוב לנו בחיים, במקום לתת לה כעסים, תסכולים, כאבים, עצב, להסיט אותנו מהדרך שלנו, להסיט אותנו ממה שחשוב באמת. והדבר היחידי שיכול באמת לרפא או לתת מזור ונחמה לכל המצב הזה, שהוא בעצם לא בידיים שלנו. אז היה שבוע שהיה מאתגר עבור הרבה מאוד אנשים, כולל בשבילי. לצערי, אמא שלי התאשפזה במפתיע שתהיה בריאה, ועוד דברים ככה שעל הפרק שהחיים מביאים, ופתאום אתה צריך להידרש למשהו מבלי שבכלל ציפית את זה. כמובן שזה גם קרה ביום שני, מי שראה את התחזית שלי בשבוע שעבר יודע על מה אני מדבר. השבוע יש לו אנרגיה קצת חולמנית, קצת פנטסטית במובן הטוב, פנטזיונרית במובן הרע. כיף יהיה ללכת, להתחיל ללכת השבוע ולתת לזה להתחזק בשבועות הקרובים עם רומנטיקה ועם נאיביות ולהאמין בטוב. להאמין בתמים. מצד שני, אל לנו להעלים עין, כי במציאות חיים אנו, ואל לנו לחשוב שאנחנו בגן עדן, אנחנו בג'ונגל. צריך להרבב בין הדברים האלה, ובכל זאת לתת יד לחלום, להגיד לו בוא, ננסה להגשים את זה ביחד. יש שתי אנרגיות בשמיים שמשחקות תפקיד כרגע, שיש לו תפקיד גם בתביעת החלומות שלנו. יש לנו את יופיטר והשמש שנמצאים בקרבה בזמן האחרון, שמתירים לנו את החופש לחלום, להאמין שאנחנו יכולים לקחת את החיים האלה כהרפתקה, להאמין שיהיה בסדר, להאמין שאנחנו יכולים לרפא את מה שזה לא יהיה בחיים שלנו או את החיים עצמם, שניתן, שיש תקווה, שאנחנו לומדים, שאנחנו גדלים. כל האופטימיות הזאת יפה מאוד מצד אחד. מצד שני יש לנו את נפטון מאדים צמודים בצד השני, שאומרים, חבר'ה, אנחנו בעצם פה באוקיינוס, בסירת משוטים קטנה. לא כל כך מבינים גם כן את הזרמים האלה. יש לנו כל מיני תיאוריות לגביהם, לפעמים אנחנו טועים, שמנחיכה את חוסר האונים, את המגבלה בחיים שלנו, את חוסר הכוח שלנו לעומת דברים ותהליכים שהם גדולים מאיתנו. מצד שני, נותנת לפעולות שלנו אופי תמים, נותנת לפעולות שלנו אופי רוחני או יצירתי, שיכול באמת להביא את הפנטסטי אל תוך המציאות. יכול באמת להאמין שיחד אנחנו יכולים לעשות שינוי. יש הרבה מהאנרגיה הזאת בשבוע, השבוע השמיים, במיוחד עם ונוס שמתחילה במשולש עם נפטון, שתמיד מביא הרבה רומנטיקה וככה, אווירה מאוד חולמנית לתוך מערכות היחסים שלנו, גם לכסף. אנחנו צריכים יותר להיזהר עם כסף, להיות טיפה יותר ריאליסטים בשבועות הקרובים. לא לסמוך. לסמוך על. אז בואו נרד ככה לימות השבוע, נראה איך זה מסתדר. יום שבת, השמיני לחודש, בסך הכל יום מצוין, במיוחד בערב, ליהנות בו בחברת אנשים. טוב לצאת בו משגרה, ככה מהצהריים.
שבת בערב טובה לאוכל טוב, שתייה טובה, חברה טובה. הבוקר של יום ראשון יכול להיות קצת קשה, קצת לא בטוח, קצת שופט מדי, קצת קפוץ תחת מדי. שימו לב, שימו לב, לא להזין את תחושות חוסר הביטחון שלכם בבוקר זה, או להיות קשים מדי עם עצמכם או עם אחרים. הערב כבר יכול להיות ממש ממש כיפי. הייתי מציע לכם לעשות משהו ביום ראשון בערב, איזושהי פעילות קטנה, שיכולה להיות ממש נחמדה, יכולה להיות גם בבית, לא חייבת להיות בחוץ. אבל משהו אומנותי, יצירתי, אולי אוכל, אולי טבע, יכול להיות אחלה. העשירי לחודש, יום שני, קודם כל בבוקר להיזהר לא להיות אובססיבי מדי, ולא להיות דפוסי מדי על הרעיונות שלנו, לא לעשות דרמות סתם. הערב ממש נחמד לתקשורת. הדבר היחידי הוא לא להיות לעומתיים מדי או מרדניים מדי באיך שאנחנו מבטאים את הרעיונות שלנו, כי יכולה להיות בעיית תקשורת על הרקע הזה. אנחנו צריכים לשים לב בעצם מה אנחנו צריכים להוציא מהתקשורת, מה כבר לא עושה לנו טוב בתקשורת עם אנשים בזמן הזה. 11 לחודש, יום שלישי, הירח עובר מגדי לדלי, האווירה קצת משתחררת, קצת מקלה, במיוחד מאחר הצהריים, יכול להיות לנו מאוד נעים. בצהריים נשים לב למערכות יחסים, מקונפליקטים בתוך מערכות יחסים. יום רביעי, 12 לחודש, יום נעים, יכול להיות ממש כיפי, שונה, אחר, לא בריתמוס הרגיל של הדברים, אבל עדיין נעים. יום שלישי, עוד יותר חולמני, סליחה, יום שלישי אני אומר, יום חמישי, ה-13 לחודש, הוא עוד יותר חולמני. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, עובר לקשת, במהופך ממקומו הטבעי. מרקורי בקשת קצת מרגיש שהוא למד מספיק, הוא לא צריך לאסוף מידע יותר, הוא בא להפיץ אותו. מידע שכן יעניין אותו יהיה מידע רוחני, פילוסופי, גבוה, מידע שלא קשור רק למוח השמאלי, אלא מערב משהו מעבר לזה. כולנו יכולים להיות יותר מטיפנים בזמן הזה, להביע את הדעות שלנו ואת המילים שלנו והרעיונות שלנו יותר בחופשיות. אין בזה רע קטגורית, אנחנו רק צריכים לשים לב שאנחנו לא הופכים להיות חוזרים בתשובה שמטיפים כל הזמן על הדעות שלנו, מבלי יכולת בעצם להתגמש, להעשיר את הדעה שלנו בדעתיהם של אחרים. ה-13 וה-14 בדצמבר יש את אחד ממטרי המטאורים היפים של השנה שמגיעים מקבוצת תאומים. הכי טוב במקום שאין בו הרבה זיהום אור או הרבה עננות וקור, אחרי חצות, להסתכל על קבוצת תאומים ולראות מטאורים בכל מיני צבעים, במיוחד אחרי חצות. קיצור, בא לכם לעשות לילה לבן בחורף, בחוץ, לכו על זה. אז יום חמישי הזה, ה-13, לשים לב לתקשורת, במיוחד אחר הצהריים ערב. היום חמישי, ה-14 לחודש, הוא אנרגיה ממש כיפית בבוקר, נעימה כזאת, רק צריך להיזהר, לא להתענג יותר מדי, לא לאכול יותר מדי עוגה. בסך הכל זה זמן טוב גם ללמוד, זה זמן טוב גם להצליח לסגור פערים עם השבוע. הערב לעומת זאת, תשכחו מפעילות של מוח שמאלי, תעשו כיף, תעסיקו את המוח הימני שלכם במשהו. זה זמן מצוין למדיטציה, יצירה, רוחניות, אמנות, קולנוע, פחות לדברים אחרים. ויום שבת ה-15, יום שיכול להיות מאוד אנרגטי יחסית ליום שבת, והערב שלו ממש רגיש. אז לשים לב ביום שבת בערב, לא לפעול מתוך המקום הפצוע שלי או לפצוע אחרים, ובוקר ממש אנרגטי, שאם יהיה מזג אוויר מתאים, יכול מאוד להתאים לטיול בחוץ. קבוצות נפתחות בדצמבר, מי שרוצה או רוצים להשתתף, או בקבוצת של ניתוח מפות, או בקבוצת מתחילים, פשוט להרים לי טלפון, הכי פשוט. תרימו לי טלפון, העניין הזה עם האתר קצת מתעכב. שיהיה לנו שבוע מצוין. תודה שאתן מקשיבות ומקשיבים, תודה שאתן משתפות ומשתפים, תודה שאתן מגיבות ומגיבים.
זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים, שיהיה לנו אחלה שבוע, שנחיה הרבה ונשגשג, להתראות.